יש לי כאן קובץ קטנטן, שכפלתי אותו בכוונה כדי שיהיה לי גיליון וגם חוברת עבודה. בלשונית סקירה, יש לי כאן כפתור הגנה על גיליון, המנעול. אני יכולה להגן רק על הגיליון הזה, הגיליון השני יישאר פתוח. כאן אני אעשה הגן על גיליון העבודה ועל התוכן, איזה? את יכולה לבחור, אני סימנתי כאן הכל. את יכולה לבחור, היא תוכל לעצב תאים, היא תוכל להוסיף שורות, היא תוכל להוסיף עמודות. את נותנת את האפשרויות למה אפשר לעשות. אני מגדירה סיסמה 5-6. את מה שאני רוצה שהיא תעשה, אני לא מסמנת. בדיוק, את משאירה פתוח. אין בעיה, אני מוכנה שהיא תעשה פיבוט, אני מוכנה שהיא... אני לדוגמה לא מוכנה שהיא תמחוק לי שורות ועמודות. אז אני נועלת את זה. בסדר? ואז אם מישהו יבוא, אני צריכה את הסיסמה עוד פעם, אם מישהו יבוא לעשות איזשהו שינוי, בסדר? את לא רשאית לעשות. אוקיי? אז היא לא תוכל לעשות לך שינויים, היא תוכל לעשות רק דברים מסוימים. הגנה על חוברת עבודה, בעצם את מגדירה שבכל חוברת העבודה, בכל הגיליונות שיהיו לי כאן, גם אם יהיו לי 20, אני... יש לי 3,000 ומשהו. אני לא יכולה לעשות. ומשהו. יש?